הנה הליכה מאוד יפה שאתם יכולים לעשות עוד האביב הזה. שם המסלול הוא ואדי אל-ג'ורם ליד המושב מנחמיה. הוא מסלול מעגלי שאורכו בערך 6.5 קילומטר עם עלייה של 300 מטר. בערך 1.5 עד 3 שעות הליכה, תלוי בקצב. המסלול מתחיל בעלייה, ומסוף העלייה יש רק מישור וירידה עד החזרה לנקודת ההתחלה. אם אתם ממהרים, אפשר לקצר בקילומטר או 2 מבלי לאבד מהחלקים היפים בו לדעתי. העונה הזו מתאימה מאוד לטיול בגלל הבריחה. קחו בחשבון שאין צל אז מומלץ לתפוס יום מעונן. במידה וירד גשם ממושך, המסלול יכול להיות מאוד בוצי ואפילו עם היווצרות של בריכות קטנות כאלה, כך שאי אפשר להימנע מלהיכנס למים עם הנעליים. אם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תעשו לי העברה של $17 מיליון לחשבון הבנק שלי באיי פארו. תוכלו למצוא בהערה הראשונה קישור גוגל מפס לנקודת ההתחלה. מקווה שתהנו מהסרטון. ביי. טוב חברים, אני רוצה שתשימו לב, אנחנו כבר בחודש מרץ, מדובר בחודש אפריל, שזה 2 חודשים שונים. מדובר בחודש מאוחר מאוד, חברים, אני רוצה שנייה, שמרית, שקט. בואו נראה את הגבים, תראו את הגבים. אנחנו עכשיו נטבול בגבים. יש כאן פרפר גוסס. אמיתי. עצוב מאוד. מדובר במיקרוקוסמוס שהוא תלכיד ביולוגי יוצא דופן, שיש אותו רק בשני מקומות בעולם. כן. כאן ובפתח תקווה. ובסג'איה. סג'איה. מקום מדהים. אני חושבת שזה נהרס בסג'איה, מאמי. ולכן זה המקום היחידי בעולם. איפה אתם רוצים להיות בשבת הבאה? יש לי ניחוש בשבילכם. כאן, בגב הזה. בתגובות. אני לא מאמין שהפרפר עדיין מנסה לפרפר? לפרפר. בא לי לעזור לו. אל תעזור לו. מאמי, זה דרכו של הטבע. אוקיי, אני מנסה לעזור לפרפר שטבע. גם ככה נשארה לו חצי שעה לחיות. מה? חצי שעה לחיות, אני יודע. קשה לי אבל... אוקיי, מאמי. עכשיו מה? הוא יעוף? הוא התייבש. כן? והוא פשוט לא התווה למוות, אלא התייבש. והתווה נהנה לאט. מהחיים שלו. מתי שהוא יוצא, הוא יחליט ויעוף, זהו. או שהוא לא יעוף, הוא יותר, אני לא יודע. אבל הוא יהיה כאן, בפנן. אני לא יודעת אם זה בפנן. שם זה היה נגמר מהר. הוא יהיה כאן בכיף שלו בשמש. נטע ראתה חגב, ואחרי היא פוחדת לתפוס במכה. איי, זה מצחיקה אלוהים. זה הגיוני. איזה מצחיקה. בגלל זה אתה תצלם אותי פה. אוקיי. איפה שהפחדנים עומדים. כעונש? אוקיי. לייפהק בשבילכם חברים. אם אתם שוטפים קיווי לפני הטיול ושמים אותו בשקית סגורה כדי שלא ילך לכם את התיק, אז הקיווי מקבל ריח של כלב רטוב.